בסוף המאה ה-19, בתקופה שבה האימפריה העות'מאנית שלטה בארץ ישראל, קמה מחתרת יהודי קטנה אך נחושה, נילי. בסרטון נגלה את סיפורה. נילי נוסדה על ידי קבוצה קטנה של יהודים, מתוך מטרה לעזור לבריטים לכבוש את ארץ ישראל מידי העות'מאנים. חברי המחתרת האמינו שמדינה יהודית תוכל לקום רק בעזרת תמיכה בריטית. חברי נילי הבולטים במחתרת היו אהרון אהרונסון, מדען ואגרונום ממנהיגי המחתרת, שרה אהרונסון, אחותו דמות מרכזית וטרגית במחתרת ואבשלום פיינברג, חבר קרוב ודמות הרפתקנית. חברי נילי עסקו בריגול עבור הבריטים. הם העבירו מידע חשוב על העות'מאנים, כולל תנועות חיילים, מיקומים מחנות ותנאי השטח בארץ ישראל. אבשלום פיינברג ניסה להגיע למצרים דרך המדבר, אך נהרג על ידי בדואים. שנים לאחר מכן נמצאו שרידיו תחת עץ דקל, שצמח מגרעין תמר שהיה בכיסו. בשנת 1917 העות'מאנים חשפו את נילי. שרה אהרונסון נפלה בשבי, עונתה קשות אך שמרה על שתיקה. בסופו של דבר היא שמה קץ לחייה, כדי לא לחשוף מידע שיסכן את חבריה. נילי הייתה סמל לאומץ לב, נאמנות והקרבה. למרות סופה הטרגי של המחתרת, היא תרמה לניצחון הבריטים ולשחרור ארץ ישראל מהעות'מאנים.